שמחה לפגוש אתכם אחרי תקופה שלא נפגשנו. ארוכה, ארוכה מדי לטעמי. אני אצטרך לתאם עם מרכז המדיה, לפי הקצב שלנו נראה לי שנצטרך לקבוע שיעור נוסף כדי שנוכל לעמוד בחומר. אנחנו קצת נתקדם ונראה, אני מניחה שזה לא יתאים לכולם, אבל אני אנסה למצוא שני תאריכים אלטרנטיביים לפחות, ולקבוע אותו באחד הערבים, כדי להשלים את מה שהפסדנו בגלל שהייתי חולה. כרגע זה מה שאני יכולה להציע, וננסה היום קצת ללכת יותר בזריזות. בסדר? אתם זוכרים? איפה אנחנו? אוקיי. הלילה האמריקאי, אנחנו ממש מתקרבים לסוף הסרט, והיום נסיים אותו, ואני מקווה שכבר נתחיל את הדיון בהיצ'קוק. בבקשה לקום מהרצפה ולשבת על כיסא. יש כיסאות באולם. אנחנו בלב ההפקה, או בעצם לקראת סוף הצילומים של הסרט, שבתוך הסרט. ועסקנו, אני מזכירה לכם, בשלושה נושאים, או הצגנו שלושה נושאים שהסרט הזה של טריפו עוסק בהם. שהאחד הוא אהבת הקולנוע, אבל במובן העמוק, המתמכר, המשוגע לדבר, כן? מה שכינינו כאן בשם סינפיליות. האם התחלתי מוקדם מדי? או אתם האחרות? אין לדעת. אז הנושא הראשון שעסקנו בו היה ההתמכרות לקולנוע, אהבת הקולנוע, שיגעון לדבר, שהסרט הזה מתאר. הנושא השני שעסקנו בו היה המעבר מהקולנוע בסגנון ההוליוודי הישן, שהסרט פמלה הוא דוגמה טובה, לא, לסרט בסגנון הגל החדש, שעדיין לא לחלוטין דנו בכך, אבל כבר התחילו לעלות כל מיני אפשרויות לגבי העניין הזה. כשאחד המוליכים המרכזיים של הדיון זה היחס בין הקולנוע של הגל החדש לקולנוע ההוליוודי הישן או הקולנוע ההוליוודי הקלאסי, שהוא גם עושה לו מחווה, וקראתם אני מניחה קצת את האפיונים של הגל החדש, טריפו גם עושה לו מחווה, אבל הוא גם חולק עליו ומציע אפשרות אחרת. חוץ מזה הסרט דן בשאלה של היחסים בין הקולנוע והחיים, או הבידיון והמציאות, באמצעות הקשרים שבין הסרט לסרט שבתוך הסרט. אתם זוכרים את זה? דיברנו די הרבה על דברים שקורים לדמויות ואירועים שקורים לשחקנים. זוכרים? כן. אם לא, אנחנו תכף נחזור לחלק מהם. והנושא של מהו ריאליזם בקולנוע, או איך השפה הקולנועית, בייחוד הרפלקסיבית, אבל לא רק הרפלקסיבית בסרט הזה, מציגה לנו את העולם. השפה והעולם שהיא מייצגת זה בהחלט אחד הנושאים שהסרט הלילה האמריקאי דן בהם. אם שכחתם את הדמויות המובילות כאן, זה לא נורא, תוך 3-4 דקות לדעתי, בתוך הצפייה, נזכר בהן, ואם לא, תרימו את היד, תעצרו אותי, ואני קצת אתן תזכורת לגבי מה ראינו ומה לא. שאלות? אוקיי, אתם לא נרדמים, נכון? אני מחווה את האור, למרות הצהריים, נהיה קצת יותר רחם, אנחנו ממשיכים את הצפייה. פעם הייתה לי סטודנטית שלפני שהייתי מתחילה לדבר היא כבר הייתה ישנה. וזה היה בשעות מאוד מוקדמות של היום. ככה, כשעוד לימדתי ב8:30 בבוקר, מאז החלטתי שאני לא מלמדת אף פעם ב8 בבוקר, כי בטח הרושת לחלומות הזה, כמו שמרו הופר תיאר אותו במאמר שלו, הוא באמת כזה, זאת אומרת, נוח מאוד, לא במובן העצלני של המושג, אלא באמת במובן של החוויה של הצפייה הקולנועית, מרגע שמחבים את האור להיכנס לאיזה ערבול כזה של שנת הלילה, מה שקורה על המסך, בייחוד אם מה שקורה על המסך הוא מאוד מרתק, או נוגע לנו, בנו באופן אישי, או מעורר בנו כל מיני אמוציות מודחקות. מאז אני מלמדת בשעות הבוקר, את הקורס הזה מקמו בצהריים, אז שוב נכנסתי לחרדת תרדמה של הקהל, זאת אומרת. זה לא קשור אליכם, זה ממש החרדות שלי. יש לנו כאן את התזכורת לכל ההיבטים שדיברנו עליהם.
או לחלק מן ההיבטים שדיברנו אליהם, ודאי לעניין הזה של השפה ושל מהו ריאליזם. לא רק שבסצנה לפני כן, ברור לנו יותר ויותר שאלכסנדר, שמשחק את המאהב הגדול מהסרטים, הוא הומוסקסואל, ועל פי חוקי העולם הישן, הוא לא יכול לחיות עם החבר שלו, הצעיר הזה, קריסטיאן, אז הוא מאמץ אותו כבן. שזה גם קשור באופן דיפלי עמוק, ברמה הגלויה של הטקסט ליחסים האדיפליים שמתנהלים בפמלה, נכון? אתם זוכרים? בפמלה היא מתאהבת באבא של בעלה, בסדר? אוקיי. אז יש לנו כאן את העניין של ריאליזם, ומהו ריאליזם? בגלל שהומוסקסואל יכול לשחק את המאהב הלטיני, וגבר יכול לשחק אישה. חוץ מזה שזה נראה כמעט מובן מאליו, אבל הסרט עורך בזה דיון. חוץ מזה דנים בעניין של מותה העתידי של פמלה, שיצולם בשיטת הלילה האמריקאי. זאת אומרת, הפילטר או המסנן המיוחד שישימו על המצלמה, אני מזכירה לכם את השיעור הראשון, כדי שלמרות שזה יצולם ביום, תהיה תחושה כאילו זה צולם בלילה. אז הסרט גם מעלה לדיון את השאלה שקשורה בכותרת שלו, שזה מאוד פשוט, או מסביר לנו את המונח, מה זה לילה אמריקאי, day shooting for night shooting. והשאלה שלי אליכם תהיה בעוד כמה סצנות, האם זאת הפרשנות היחידה? זאת אומרת, האם רק הסצנה הייחודית הזאת מסבירה את הכותרת, או מעבר לה? ומעבר לדיון שאמרנו בתחילת העיסוק בסרט, שלמעשה כמעט כל סצנה וסצנה שחושפת באופן רפלקסיבי את המבע הקולנועי, זאת אומרת, מסבירה לנו איך עושים קולנוע, בעצם נרמזת מהכותרת של הסרט, Day Shooting for Night Shooting. זאת אומרת שזה לא מתייחס רק לסצנה ספציפית, אלא לכל השלל התחבולות, האמצעים והמניפולציות בקולנוע, שגורמים לצופה להרגיש שהוא נמצא בעולם ריאלי. יקירתי, בבקשה, אל תשבי על המדרגות, בואי תשבי על אחד הכיסאות. יש כאן מקומות, בסדר? שאלות? ממשיכים. אז יש לנו גם את מותרי להגיד קנאה, אני יודעת שיש הבדלים בינינו במבט הרומנטי, אבל הקנאה או הקנאות או הלהט, אם תרצו, שלו לגבי ליליאן, בסדר? של אלפונס לגבי ליליאן, כן? רציתי להגיד פטריארכלי ועצרתי את עצמי. בגלל שפת הגוף שלו. בסדר, את יושבת לפני שאני סוגרת את האור. האם יש פה קריצה? האם יש פה קריצה קטנה לאשליה הקולנועית? או לצורך שלנו באשליה הקולנועית? במה? כן. טוב, זה כמו, את יודעת, זה חלק, זה נכון, אבל זה חלק מהקונבנציות של עשיית קולנוע. יש איזה חוזה מוסתר או לא מוסתר, אבל ברור לחלוטין בין הצופים לבין הקהל, שאם המטוס טס מצד המזרח לארצות הברית למערב או הפוך, אנחנו לא נמתין. וגם אם מתקנים פאנצ'ר לא נמתין, וכמו שוודי אלן אומר, בקולנוע אין אף פעם בעיה של חנייה. אז זה חלק מהחוזה. אבל כאן יש משהו אחר שנוגע בצורה עמוקה לאשליה הקולנועית. כן. רגע, שמך? כן. שמך? כן. נראה לי שהמקום הזה של הרומנטיות, של הפגישה המקרית, ושמשהו כאילו מתחיל להתגבש, נראה לי זה איזשהו צורך של הצופה שיהיה משהו כזה בסדר. שמעתם אותה? היא אומרת שיש צורך של הצופה שיהיה מקום רומנטי להיפגש. אתם שמתם לב שהתחילה להתפשט, נכון? אוקיי. הם היו צריכים לחוץ את הידיים, פתאום הזדמן להם איזה פלג מים. פתאום שם, בתוך הדרך הזאת, שבכלל לא ברור, שבכלל נראית הררית, כפי שראינו אותה עד עכשיו. אם שמתם לב לשלט פמלה שמוביל את כמו בהרבה ההפקות, מוביל את אנשי ההפקה, פתאום באמצע יש איזה פלג מים, וגם כמה שיחים. אני חושבת, יש כאן איזה קריצה לצופה לגבי הצורך שלו להיכנס לתוך האשליה ולא לשאול יותר מדי שאלות על המרחב, כי זה משרת את מה שיקרה בין שני החבר'ה האלה עכשיו. אולי הקדמתי קצת או שאתם כבר מנחשים? טוב, בואו נראה.
רק תזכורת קטנה, כי קודם עלתה השאלה, לגבי היחסים בין הסרט לסרט שבתוך הסרט, קורה כאן משהו מקביל? כן או לא? כן. מה קורה? כן, האהובה בורחת עם מישהו אחר. ליליאן בורחת עם הכפיל של ג'ולי, בסרט, בהפקה, בסרט שבתוך הסרט, האהובה שלו, אשתו, כן, או ארוסתו, בורחת עם אביו. בסדר? אז מתנהלת כאן שוב מערכת הקבלות שהולכת וצומחת כל הזמן. ואתם רואים שמבחינת נקודת המבט של הסרט, אין שום שיפוטיות לגבי זה. גם לא לגבי ההכרזה של ליליאן שהם התאהבו בבת אחת ומיד על הסט היא בורחת איתו ללונדון. אוקיי. האם יש משמעות לכך שהיא מתאהבת בכפיל של ג'ולי? האם יש משמעות לכך שהיא מתאהבת בכפיל של ג'ולי? מהי המשמעות? בבקשה? ג'ולי מייצגת את זו שבעצם עוזבת. נכון. אותו. נכון. אז? חבר. כן, יותר חזק. בבקשה. מה שמך? יפה. שם? זנן. יפה. נראה לי שיש פה גם סוג של זה שאנחנו תמיד רואים בשחקני הקולנוע שהם אלילים כאלה שאנחנו צריכים תמיד להיות איתם. אז זה שהיא בחה עם הכפיל של ג'ולי זה בעצם מייצג את הכמיהה שלנו להיות דומים לאנשים האלה. אם אנחנו מזדהים עם ליליאן, אני למשל לא כל כך. דברת על ג'ולי, גם בהתחשב בכל מה שאמרו בתחילת הסרט, שהיא כל כך מצליחה, ושהוא של אלילה בעצם. את יכולה לחזור שוב על הטענה? נראה לי שלא קלטתי. נראה לי שגם אני שכחתי. נראה לי שהיא התכוונה שכאילו ג'ולי הגיבורה, והיא בורחת עם מי שכאילו הגיבור. זאת אומרת שהיא מנסה להגשים את החלום של הסרט. כן, אבל זה לא ממש, זאת הערה מעניינת, אבל האם זה החלום של הסרט? כי החלום של הסרט נגמר בתהום. זאת אומרת, הכפיל מראה לנו איך זה קורה בקולנוע. חלום של הצופה שמה? שמה שמחכה, כאילו, כולנו שואפים להצליח ולהיות כמו בקולנוע המפורסמים, העשירים היפים, ואז בעצם נברח ממי שמייצג את העשירה היפה והמוצלחת, אז היא כאילו מגשימה. בסוג, בדרך כלשהי. מעניין, אבל... היא ברכה עם הכפיל. היא ברכה עם הכפיל. אבל הוא הייצוג שלה. הוא הייצוג שלה. כאילו היה לה את הגיבור ללכת איתו, אבל היא ברכה את הכפיל של הגיבור. יפה, יפה. אתה יכול לחזור על זה שוב? עוד פעם. היא ברכה, היה לה את הגיבור, אבל היא ברכה את הכפיל של הגיבורה. יפה. לליליאן היה את הגיבור, אבל היא בחרה את הכפיל של דמות עצמה. נכון? זה יותר מורכב. היא בחרה את הכפיל של דמות עצמה. כי בסרט פמלה, בסרט שבתוך הסרט, ג'ולי מגלמת אותה, נכון? היא האהובה של אלפונס. יש כאן איזה משחק פנימי. לגבי האם אנחנו רוצים להיות כמו הכוכבים, יכול להיות שיש כאן איזה ביטוי של זה. אני לא יודעת. ההרגשה שלי הייתה, זה נגמר באורח טרגי. זאת אומרת, ההרצה הזאת והניסיון להיכנס לתוך העולם הזה, יש להן, כמו שהסרט אומר, גם מחיר. עוד הערות? כן. שם? כן. ציפור חשב על כל הדברים האלה כשכתבת הכפיל, או בחלק מהדברים שרק בדיעבד, כאילו, סיני. נדמה לי שעניתי על השאלה של כוונות היוצר באחד השיעורים הקודמים. אבל עדיין אני מוכנה לחזור ולענות עליה. והתשובה היא מאוד קצרה, זה לא משנה. זאת אומרת, יש לנו את האוטונומיה המלאה לראות בסרט מה שיש בו. בתנאי שאנחנו מסוגלים לתת אינטרפטציה מלאה שמעוגנת בכמה שיותר חלקים ופרטים של הטקסט, ולא אינטרפטציה שרלטנית או שרירותית. ונדמה לי שזה מה שאנחנו עושים כאן. דרך אגב, טריפו במשך יותר עשור אסף אנקדוטות ורשם אפיזודות ורשם פרטים קטנים ורשם סיפורי חיים כדי שכולם יאכלסו ככל האפשר את התסריט הזה. זאת אומרת, אם דווקא רוצים לעסוק בכוונותיו, אפשר לקרוא גם את הפריט שיש לכם בביבליוגרפיה לניוי אמריקן כדי לראות איזה אוסף אדיר של מחשבות ליוות ההפקה. חלק מהן בכלל לא הבאתי כאן. אבל בעיקרון זה לא משנה. זה משנה מה אנחנו חושבים, לא מה הבמה. חשב, עשיית הקולנוע היא לא מודעת,
לחזון הקולנועי שותפים הרבה מאוד אנשים וגם לתוצאה הסופית. אנחנו לא בודקים את הלא מודע שלהם, גם הם לא יודעים מה הלא מודע שלהם. חלק ניכר מתהליך היצירה כרוך בלא מודע, והמונח כוונת היוצר צריך לחכות מחוץ לדלת. בסדר? אוקיי, כן. לא. הסרט פמלה מצולם באופן שאינו כרונולוגי. אני אנסה לענות לך, בסדר? הסרט פמלה מצולם באופן שאינו כרונולוגי. אנחנו רואים מקטעים מקטעים. הסרט על ההפקה, בסדר? שמתאר איך מצלמים את פמלה מצולם באופן כרונולוגי. השחקנים שמשחקים שחקנים מגיעים למלון, מקבלים את החדרים שלהם, יוצאים להפיק סצנות וכל זה. אז הסרט הלילה האמריקאי נעשה ב-73, והסרט, את שואלת לאיזה פרק זמן מתייחס הסרט פמלה? זה לא ממש מצוין כאן, אבל אני לא חושבת שזה חשוב. בסדר? אוקיי. בינתיים הדגשתי את העובדה שיש כאן שחקנים שמשחקים שחקנים. הערה קטנה, אנחנו רואים שהסיוט של הבמאי, של פרן, שראינו אותו בחלקים חלקים, קשור לדמות שלו כילד, שגונבת תמונות סטיל מחלון הראווה הזה שצמוד לבית קולנוע, תמונות סטיל של איזה סרט? האזרח קיין, שנחשב לסרט הטוב ביותר בכל הזמנים, של אורסון וולס, וכמובן יש כאן איזו אמירה, מה קרה? הוא נחשב לסרט הטוב בכל הזמנים, כן? עדיין? טייטניק, כן. טייטניק נחשב לסרט הכי טוב בכל הזמנים. ודאי לסרט שהקדים את זמנו בכמה עשורים מבחינת הקולנוע המודרני. וכמובן טריפו מביע בזה את הערצתו לאורסון וולס, וגם נדמה לי את החששותיו מהעניין של האם הוא יצליח לעשות סרט שלא נופל מהסרטים של הבימאים שאותם הוא מעריץ. ראינו כבר את המצלמה מסתכלת ומצלמת מקרוב את שמות הכותרים, את שמות הספרים שהוא הזמין אל ההפקה, אתם זוכרים? של הבמאים הנערצים עליו. אז יש כאן את היחסים שמלווים את טריפו בכלל בכל העשייה הקולנועית שלו, כמו הרמז שליליה נותנת לגבי אלפונס, היא אומרת מה אנחנו צריכים כל הזמן להתחשב בילדות האומללה שלו, שזה בעצם הדמות של ז'אן פייר לאו, השחקן שמשחק את אלפונס, מגלם בסרטים של טריפו, בייחוד ב-400 המלכות. אז יש כל הזמן איזה דיון של הסרט, גם בצל הכביר של הקולנוע המצוין שנעשה לפני טריפו, ושהוא כבמאי שואף אליו, וגם מן הערות אינטרטקסטואליות כאלה לסרטים אחרים של טריפו. אנחנו מוכרחים להעיר על זה, כי זה כל כך משובב נפש, למרות שאני בטוחה שקלטתם. מה, זה מצחיק אתכם? שזה משובב נפש? זה באמת, לאיזה סצנה הסצנה הזאת רומזת? הזיכרון, כן. נכון, מי זאת היא? סברין. אתם זוכרים את הסצנה? שמלמדים אותה לפתוח את הדלת הנכונה וללא הרף, היא פותחת את הדלת הסמוכה לה שהיא לא נכונה, והנה כאן מה שקורה בסרט שבתוך הסרט, קורה בסרט. ובינתיים אנחנו רואים שז'ואל מתוודעת לכך שברנרד ממשיך לנהל חיים משוגעים, והוא לא היה כל כך נבוך כמו שנדמה לה שהוא היה נבוך כשהם פגשו את פלג המים המדומיין הזה שאפשר להם להתפשט. בסדר? אוקיי. זאת אומרת, יש איזה בעיה עם טעויות ועם דלתות כאן, שמוליכה אותנו לקשרים שבין הסרט לסרט שבתוך הסרט. נתחיל מהשוטים האחרונים, נשאל את זה כך, למה
טריפו מצלם את אשתו של ז'ואן, של מנהל ההפקה, זאת שכל הזמן צמודה אליו, עד כדי כך שקוראים להם בשמו של הסרט על השואה, הצער והחמלה, לא יודעת אם אתם זוכרים. נכון, זאת שכל הזמן נמצאת בפריים, בסדר? למה הוא מצלם אותה כפי שהוא מצלם אותה? איך הוא מצלם אותה ולמה הוא מצלם אותה כך? רוצים לומר? כאן, בשוטים האחרונים האלה. היא מסתכלת אלינו, אליהם, כן, בסדר. אבל למה הוא, האם הוא מצלם אותה באופן מחמיא? לא. זה בעצם נדמה לי הדמות הראשונה בסרט שאנחנו רואים שמקבלת פריימינג, מסגור וקלוזאפים מאוד לא מחמיאים של המצלמה. למה? למה? כן. סליחה? כי היא לא מתמסרת לקסם של הקולנוע, נכון. יותר חזק, יפה, כן. כי היא כמו הצופה. זאת אומרת, רואים אותה בלי עיכוב ובלי הזוהר של הכוכבים, כי היא כמו הצופה. אבל למה ללעוג לה? הוא לועג לה, הוא מוריד אותה, הוא פוגע בה, הוא מעליב אותה בסגנון הצילום. כן. מאחור שם? כן, כן. זה מה שאמרה הגברת לפניך, זה נכון, אבל למה לפגוע בה? למה להראות אותה בצורה כל כך לא מחמיאה? למה? הוא ממש יוצר כאן סיטואציה שלועגת לה. כן. כן שם? מאיה. כן? אני כאילו לא בטוחה בזה, אבל אני חושבת שזה גם מתקשר לסצנות הקודמות, שיש פה מין מאבק מאוד חשוב בחיים המציאותיים או הקולנוע. וזה גם בהתחלה שכולם מצאו לצאת בערב לבלות, אלפון סטריות קולנוע. אתם שומעים אותה? כן. וגם מקודם שמישהי אמרה, אני אזרוק מבחור בשביל סרט, לא סרט בשביל בחור. כן. ואז רואים שג'ולי כאילו מין מקריבה את עצמה בשביל שהסרט יימשך, ובוגד בעלה בשביל להישאר עם... נכון. אלפונס להישאר, כן. כאילו זה ממאבק כזה... יש מאבק, יפה. אז יש מאבק מה יותר חשוב, החיים או הקולנוע. אני לא בטוחה שיש מאבק, מראים כל הזמן שהקולנוע יותר חשוב. מראים שהקולנוע יותר חשוב. אין שום שיפוטיות לגבי הסקס המזדמן כאן, מבחינת הסרט. יש רק שיפוטיות, נכון? ראיתם את זה? ז'ואל עם ברנרד, ברנרד עם אודיל, ג'ולי, אפילו נותנים איזה דרך של קבלה של המעשה של ג'ולי באופן טוטלי, כפי שאמרת יפה, היא הולכת לשכב עם אלפונס, שהוא... בן הזוג שלה בסרט הפנימי, כדי להציל את הסרט, נכון? בעצם, בניגוד גמור למה שעשתה ליליאן, שבגדה בהפקה ועזבה אותה, בניגוד לזה שאלפונס בתוך מצבי הרוח הנרקיסיסטיים שלו רוצה לעזוב, ובניגוד לזה שז'ואל אומרת, אף פעם לא עוזבים הפקה בשביל גבר, רק הפוך, כמו שתיארת יפה, אבל היחידה שלא נכנעת להרגשה שהקולנוע נמצא מעל החיים, או כמו שפרן אומר לאלפונס, אנחנו חיים בשביל העבודה, כל השאר לא משנה, תחזור לחדר, תגמור לקרוא את התסריט, אתם זוכרים? כשהוא יוצא למסדרון לבוש במשהו דומה לקטונת משוגעים של המאה ה-19, ה-18, כדי ללעוג לנרקיסיזם, לידותיות הקיצונית שלו. אז מבחינת העולם של הסרט הזה, של טריפו, של הלילה האמריקאי, כל סיפורי האהבה והסקס האלה בכלל לא משנים. הדבר, והוא לא שיפוטי לגביהם, הדבר היחיד שמשנה זה שהסרט יימשך. ואילו הגברת לז'ואה אומרת, זה לא נכון. מה זה המקצוע המכנה אותו בכל מיני שמות? הנוראי הזה. אתם מגעילים אותי, אומרת. אתם נותנים לי הרגשה איומה. מה זה הקולנוע הזה? ומישהו שמותח ביקורת על הקולנוע, הוא תמיד אצל טריפו. בסרט הזה יצולם בפוזה לא מחמיאה. זה לא סתם של יעקו אותה לתפקיד, כי נגיד בחורה יותר נעימה ורקה למראה כמו סטייסי, אם היא הייתה מגלמת את זה, היינו מרגישים קצת אחרת. הוא בחר בכוונה באישה עם תווי פנים חדים, והוא לועג לה עד הסוף בסצנה הזאת, כי מבחינתה הקולנוע לא יותר חשוב. כן. ודאי. הקולנוע הדבר הכי חשוב בה, ברור, לחלוטין, לגמרי. הכל משרת, לכן המעשה של... ג'ולי הוא לחלוטין מקובל, חוץ מאשר לתת נשיקה ללחי ואולי קצת לטעות בדלת, שום דבר לא קרה כאן, בינתיים, כן, אבל. גם שובר את זה כשהוא מכריז שהוא עוזב למרות שזה, ועוד אחרי שעושה לו את השיחה שלה במה היא כזאת. כן, אבל בואו נראה אם זה יקרה. ובכל מקרה, זה סרט מורכב.
והתפיסה של נפש האדם, או ליתר דיוק נפש השחקן, היא מורכבת, והיא לא חד-ממדית. וטריפו מראה לנו את פרן, שמראה לנו את אלפונס, בן דמותו, כמישהו נרקיסיסטי ילדותי, ועדיין שחקן נהדר, והוא מנסה לתווך את שלל ההיבטים של הדמות שלו, ולא רק לומר בצורה חד משמעית שהוא כך או אחרת. אבל גם השיחה שהבמאי, כאילו גם זה מעניין מה שאת אומרת, אני לא בטוחה שזה נכון, אם נכנסים לאינטרטקסטואליות של סרטי טריפו, יודעים שהשחקן הזה, ז'אן פייר לאו, שמשחק את אלפונס, שקודם הזכרתי את הסרט 400 המלכות והילדות העבודה של טריפו, ששם הוא משחק את הדמות הראשית, הוא בעצם בין דמותו לאורך הרבה מאוד סרטים, זה האלטר איגו שלו, ואני יודעת שהפרשנות שאני אומרת עכשיו היא אינטרטקסטואלית, אבל אני לא יכולה ממש להרחיב לגביה, אנחנו בעיקר עוסקים בהפקה. הוא מלווה את רוב המשברים ההתאהבותיים מכל מיני סוגים. אז במובן הזה, אם מסתכלים על כלל היצירה של טריפו, יש כאן הרבה יותר עומק ליחסים ביניהם ממה שנראה בפני השטח של הסרט הזה. שתיים, יכול להיות שמה שלא משכנע אותך כן משכנע אותו, תכף נראה מה קורה. בסדר? אבל מראים את הקפריזיות של השחקן הראשי, וגם מראים לנו, בדרך מתוחכמת, אני חושבת, את העיקרון הצ'כובי, לא רק האקדח יורה במערכה האחרונה, כשאלפונס ירצח את אביו, אתם כבר יודעים שהוא יישאר, אלא גם ג'ולי תחטוף התמוטטות עצבים, נכון? כמו שבעצם אנחנו התוודענו בראשית ההפקה, כשהביטוח סרב לבטח אותה, אתם זוכרים את זה או שכחתם? כן. דיברו על מה שקרה לה בעבר, ואיך דוקטור נלסון שהפך להיות בעלה, בעצם סייע לה וריפא אותה, וכמה קשה, ומקווים שהיא לא תחטוף התמוטטות. זאת אומרת, בעצם קורה כאן, בצורה מאוד חזקה, גם מה שקורה בפמלה, נכון? גם מה שקורה בפמלה, אבל הפוך. היא הולכת למי שבפמלה הוא בן הזוג שלה. ובוגדת, ועוד שבפמלה קורה הפוך, היא נוטשת אותו למען מישהו אחר. בסדר? יחסים מורכבים. זה ברור שהם שכבו, שהם שכבו עם הלכון? מה הם עשו כל הלילה? מצאנו אותם ב... לא ידעתי שאני אמורה להסביר את זה. נגיד שמבחינת השפה הקולנועית, ראינו אותם בחדר, משוחחים. כן, ואז היו אומרים אותם, מתעוררת ארומה נגיד. היה לה קר, והיא לפשה שוב את הפוטנה. אבל ראינו אותה בבוקר, נכון? ושמענו אותו מטלפן לדוקטור נלסון, ואומר לו, שכבתי עם אשתך, אחזר לה את חירותך, במיטב הפאתוס המאפיין את היצור הזה, נכון? אז מה יכולים להסיק? שהיא אחזה בידיו כל הלילה, והרגיעה אותו, לא נראה לי. שאלה שלך מעניינת על רקע השנה. כי היה סביר שמבחינת הסקס יראו יותר, אבל טריפו לא מעוניין להראות סקס בכלל, אין לו שום זה לא במקום ראשון בסדר העדיפויות שלו בתור במאי. הוא רוצה להראות מה קורה בהפקה. הוא רוצה להראות את האינטימיות של יחסי ההפקה, ולא שום דבר אחר. אז במובן הזה השאלה שלך היא בהחלט במקום למה אין כאן, כי לטריפו זה לא חשוב. קיצור. כן. כן, דיברנו על זה. נא יקשיבו אחד להערות של השני. ממשיכים? אז יש כאן לעג רציני ואיזושהי תחושה של הערה שלילית של דמותה של אשתו של ז'ואה, מנהל ההפקה, כי היא, כמו שאמרתם יפה, לא נכנעת לקסם הקולנועי, ובשבילה הקולנוע הוא לא מעל החיים. במהירות, מה קרה כאן? מה עשה פרה? הוא השתמש בדיבורים שלה, בהתמוטטות שלה, בדיבורים המיוסרים שלה, והפך אותם אלתר והפך אותם לחלק מהתסריט. נכון? ושוב הקשרים שבין הסרט לסרט שבתוך הסרט, בוודאי המגמה המרכזית, או אחת המגמות המרכזיות של הגל החדש, שזה לאלתר.
לא להיות, להתבסס על תסריט ידוע מראש, אלא לאלתר באופן כזה שמרגע לרגע, מסצנה לסצנה, ההתרחשויות במציאות תכתבנה את האופי של התסריט. וזה מה שקורה כאן. יש הקבלה שאומרים שדוקטור נלסון עזב את המשפחה שלו בשבילה, ואלכסנדר יעזב. נכון, יש כאן גם הקבלה, ואני לא יודעת מה דעתכם על זה ששחקנית תולה, צעירה, תולה את התמונה של בעלה המבוגר בפוסטר ענק על הקיר בחדר ההלבשה שלה, אבל אי אפשר שלא לומר שזה אדיפלי. הפעם האחרונה שראיתי משהו מן הסוג הזה בערך, נדמה לי זה היה בסרט של דובר קוסאשווילי, לא חתונה מאוחרת. נכון. איך? מתנה משמיים, ששם הייתה תמונה ענקית של ביבי על הקיר, משהו כזה, פוסטר. לא יודעת אם מסיבות אדיפליות. אז אם אנחנו כאן בסצנה של התלבושות, ושני השחקנים הראשיים, ששניהם על סף של התמוטטות עצבים, צריכים לשחק זוג מהשמיים, נכון? זה מה שקורה כאן. רק שוב במהירות, האם פגשנו את הנר הזה פעם? כן, זוכרים? ממש בהתחלה של ההפקה, כשברנר מביא את הנר ומסביר שחוט החשמל יעבור מתחת לסמלה ויעיר, וזה הדיון הראשון שעשיתי איתכם על מה המשמעות של ריאליזם בקולנוע בסרט הזה, נכון? צריך לספק לאור חשמל כי אור הנר לא מספיק. אז הנה עכשיו אנחנו לאט לאט תופרים את החוטים האחרונים של הסצנות שבהם נחשפנו לאיך עושים קולנוע בתחילת ההפקה. למרות שאני רוצה שנסיים את 10 דקות האחרונות, אני קצת רצה קדימה, לא יכולה שלא להגיב או לשאול אתכם, האם זה לא משונה שפרם בכלל לא מדבר על מותו של אלכסנדר? הוא לא מתאבל עליו, הוא לא מביע צער, הוא לא אומר שום אמירה מיוסרת על השחקן הראשי שלו, שאחד מבחירי השחקנים של הוליווד שעובד איתו תקופה כל כך ארוכה. מהו הדבר היחיד שהוא אומר? צריך לסיים את הסרט, איך לפתור את הבעיה עם חברת הביטוח. אבל הוא גם מציג את עצמו. זאת אומרת, הוא מראה את הפן הלא נעים הזה שלו, שבטוח שהקהל קולט, שמין סוג של התעלמות טוטלית, אלא רק החרדה. תמיד חששתי שזה מה שיקרה, ששחקן ימות תוך כדי הסרט ולא אוכל לסיים את הסרט. הוא מראה את הפן הלא נעים של עצמו, הוא מצלם את זה. זאת אומרת, הוא כן מודע לעניין, אבל הוא עדיין שקוע לחלוטין בטירוף הזה של הפקת הסרט שלו. ואנחנו שמענו את אלכסנדר באחת הסצנות, מתאר את אין ספור הדרכים שהוא בית בקולנוע, נכון? וכאן שוב נוצרת המקבילה הלא סימטרית, פמלה מתה בתאונת דרכים בסרט שבתוך הסרט, אלכסנדר בסרט. אנחנו מתקרבים לכלל סיום, אני כמעט לא אעצור כדי שנוכל לסכם. אוקיי. למה הסרט נותן לברנר את המילה האחרונה? ומהי המילה האחרונה שאותה הוא אומר? מישהו רוצה להתייחס לזה? אני חוזרת על השאלה. הסצנה האחרונה היא סצנת הפרידה של אנשי ההפקה, אחרי שצילמו את מותו של אלכסנדר בסרט פמלה. ו
באים אנשי מידיה לראיין את אנשי ההפקה, כמו שסביר שיקרה בהפקה שבה נהרג שחקן ראשי בתאונה. זה אירוע טרגי לכל הדעות. פרנסואה טריפו נותן לברנרד את רשות הדיבור. ואני שואלת למה ומה הוא אומר. כן. שם? כן. האם זה לא משנה מה הוא, מבחינת ההיררכיה, מבחינת... ההיררכיה, זה לא משנה אם כן. נגידו בסרט שזה החיים האמיתיים כביכול, הסרט שבסרט. לא הבנתי, אני מצטערת. אם אנחנו, יש רובד של שחקן שבחיים האמיתיים ויש לו עיסוק כלשהו, אז אותנו מעניין בתור צופים הדמות שלו על המסך ולא מי שהוא. ולכן הצלמים שמצלמים את הפאסט פרודקשן, את מאחורי הקלעים של הסרט, לא מעניין אותם מה הוא עשה בהפקה עצמה, אלא... מי שהוא עכשיו, איך הוא מדבר. יכול להיות שהוא איש אביזרים, אבל זה חסם משמעות. אולי, זה ברור, לא היררכי, אם הבנתי את כוונתך, אבל אסור לשכוח שזה שחקנים שמשחקים שחקנים. הוא שחקן שמשחק איש אביזרים. אז זה קצת יותר מתוחכם הכיוון, אוקיי, קצת, בבקשה, שם? למה? כן. יפה. הסרט בעצם מדבר על המיסטיפיקה, בין השאר, על הצורך שלנו להיכנס לאשליה ועל האמצעים שבהם הבמה יוצרת האשליה באופנים מלאכותיים, על ידי תחבולות ומניפולציות ושינוי של הריאליזם. ומי שהיה אחראי על זה במרכאות, במובן הכי פרקטי של המילה, זה ברנרד, איש האביזרים. אז נותנים לו לגלם את... הסצנה האחרונה, נותנים לו תפקיד מרכזי שהוא בסצנה האחרונה, כי הוא במובן הזה מגלם את רוח הסרט. סיבה אחת. עוד אפשרויות, מי שלא השתתף. כן. בהמשך למה שהיא אמרה, גם מה שהוא אומר בסוף, אני מקווה שאני בטוח שהצופים יהיו כמו שאנחנו נהננו, והיה הרבה התרחשויות בסרט שלא באמת נהנו מהסרט, היה הרבה משברים. האם הוא אומר אמת, בקיצור? הסיום זה... כששואלים אותו האם ההפקה הייתה מלווה בקשיים, מה הוא אומר? לא. האם זה נכון? ממש לא. זאת אומרת... שהוא מסיים באותו קו. נכון, הוא מסיים באותו קו. הוא מוכר לנו כצופים את מה שאנחנו רוצים אולי לקבל, אולי לא. אולי דווקא מעניין אותנו כל הדרמות שהתרחשו מאחורי הקלעים, התמוטטויות, בריחות, אסונות, סקס מכל הסוגים, ממי שצריך, בלבול בין דלתות, תחפושות שהוחזרו ברגע האחרון והוא צריך להביא אותה מהשדה, החומר גלם של נשרף, כפילים שהיו צריכים להזניק ברגע האחרון, אנשים שברחו מההפקה, כל מה שקרה כאן. הוא לא אומר את זה, הוא אומר, הכל היה נהדר. זאת אומרת, הוא מספק לנו איזה סוג של אשליה של הרמוניה שלא קיימת במציאות, ובזה הוא ממשיך את התפקיד או את הקו שהסרט נוקט בו כל הזמן לגבינו כצופים. כן, שם? יפה. כן. יפה, גם זה נאמר. טריפו אומר, יש המון בעיות, אבל האופוריה של להשלים הפקה והשמחה בהפקת סרט שווה את הכל, וכמו שהוא אומר לסגנית שלו, אנחנו נתראה בלשכת האבטלה, כן? זה ברור, אנחנו עובדים לא בשביל לעשות כסף, ניפגש בפריז בלשכת האבטלה. נכון. גם זה קיים כאן, כן. שם? כן. הסרט מושלם, זה מבחינתם את המטרה הגדולה, וגם השחקנים וכל מי שבונה בעצם את ההפקה והכל, הוא לטובת הבנייה של הסרט. הוא מבחינתו, ברגע שהסרט מושלם, זאת האמת. כן, נכון. אם מותר לקח את הדברים שלך, שהסרט הושלם צעד אחד קדימה, אז טריפו שובר או יוצר מיסטיפיקציה של הפקת סרט מצד אחד, על ידי כך שהוא מראה את כל התחבולות והמשברים. מצד שני, הוא עושה בדיוק הפוך, לא דה-מיסטיפיקציה, אלא מיסטיפיקציה לגבי ההפקה, בזה שהוא שומר אותנו מאוד קרובים אמוציונלית לגיבורים המרכזיים. ליבנו של כולנו יצא לג'ולי, או היה אמור, ליבנו היה אמור לצאת לג'ולי שהתמוטטה, למשל, ושל הרצון שלנו לקיים את האשליה הקולנועית. עוד הערות?
כן, שם? כן. אז מצערת, אבל לא שומעת אותך, תצטרכי להגביר את קולך. למה? אלכסנדר עומד, ג'ולי התמוטטה. וגם... לא, בלילה אמריקאי. אוקיי. סרט הלילה אמריקאי. אוקיי. זאת אומרת, זה מסתכל גם על ההפקה של הסרט עצמו. יפה, הערה מצוינת. כן. שם? אז אם מותר לי לקבל את שתי הערות, אתם גם יודעים שזה לא כמו שחשבתם, שהפקת קולנוע היא לא חלקה, וגם מה שנאמר לפני רגע, שלגבי הלילה האמריקאי אין לנו שום מושג, כי את הצלם של המצלמה שצילמה את הסרט הלילה האמריקאי לא ראינו. נכון? נכון. אז יש כאן את הדבר והיפוכו. עוד הערות? יפה. היה כאן מישהו שהצביע בצד הזה? אוקיי. השלמנו איזה מהלך קצת ארוך מבחינת טווח השיעורים שלו עם חופשת פסח לגבי ההפקה, אבל נראה לי שאנחנו קשרים להיכנס לתוך היצ'קוק עם קצת יותר כלים להעריך את המשמעות של קולנוע ואת האופציות של של צפייה בקולנוע. הגל החדש, כמו שאומר לנו טריפו, הערה האחרונה שלי, מותו של אלכסנדר מסמן תקופה חדשה. הגל החדש הוא כזה שלא יצלמו בו באולפנים, יצלמו בו ברחובות, לא יצלמו תסריטים כתובים מראש, כמו למשל זה שאלפונס הולך לגלם לפי טורגניב, אלא זה יהיה מאולתר. לא יהיו שחקנים שהם כוכבים, אלא יהיו שחקנים שצומחים מן הרחוב. זאת אומרת, הסרט הזה גם מתאר אובדן של תקופה ותחילתה של תקופה אחרת. ואני מבקשת מכם לקרוא את הסיפור הזה על ההפקה, שאנחנו לא עסקנו בכל הרכביו שמופיע בביבליוגרפיה, על הלנוי אמריקן, כי אני גם חושבת שהלילה הזה, הלילה האמריקאי, הוא הלילה שבו ג'ולי הלכה לשכב עם אלפונס, כן, למען ההפקה, ולא רק העניין של פילטר על ההדשה. ושם תמצאו עוד די הרבה אזכורים שיתענו באיזשהו אופן את מה שלא הספקנו לומר כאן בכיתה. אז להתראות עם היצ'קוק בפעם הבאה.